בשנות ה-50 היה כאן צעיר אחד ושמו זמיר בבל, בחיי, זמיר בבל. והוא כתב שיר אחד ונעלם, ואני נורא אוהבת את השיר הזה, קוראים לו ערב בכפר, ואני נורא שמחתי שהרביעייה שלנו, רביעיית סיוון, הסכימה לשיר לי אותו בעיבוד מיוחד שכתב גיל אלדמה. צללים ירדו נטו על גבעות, והצון יהמה חליל רואה יעיז עדרים. תלה תללים ליטפו לצון הבאות, וההד יענה היי היי לכל קריאת שומרים. והערב שחור תללים ברחות כסומים, ירד על הכפר עם ילל שואלים ותנים כתנים באפר. תללים וריחות כסומים, ירד על הכפר עם ילל שועלים ותנים.